הזמנה לבדיקה במכון הרפואי לבטיחות בדרכים, המרב"ד, עלולה להפתיע נהגים רבים ולעיתים גם להוביל לשלילת רישיון. רבים לא יודעים מה זכויותיהם מול המערכת ואיך ניתן להתמודד עם הממצאים או להיערך מראש. איתי באולפן עורכת הדין רובי אלברנס, מתמחה בדיני תעבורה ובייצוג נהגים מול המרב"ד, שתסביר איך מתכוננים ליום הבדיקה, מדוע ליווי משפטי נכון יכול לשנות את התוצאה, ואילו אפשרויות עומדות למי שלא אושר לרישיון. עורכת הדין אלברנס, שלום, ברוכה הבאה. תודה. תסבירי לנו קודם כל מהו המכון הרפואי לבטיחות בדרכים, מה התפקיד שלו בעצם? אוקיי, אז המרב"ד זה גוף שמונה על ידי משרד הבריאות. מטרתו היא בעצם לבדוק כשירות נהיגה של נהגים באמצעות דיווחים שמגיעים מכל מיני מקומות. הם לא גוף עונשי, חשוב לציין, הם גוף שבודק האם הנהג מהווה סכנה לציבור ולעצמו באמצעות הנהיגה. אז אני מבין שאת בעצם עבדת במכון הרפואי לבטיחות בדרכים, או המרב"ד, איך שאתם קוראים לו, משם המומחיות שלך בתחום. באילו מקרים אנשים בעצם מופנים למרב"ד, ומי מפנה אותם? הייתי היועצת המשפטית של ועדות ערר והמכון הרפואי לבטיחות בדרכים. היום אני עושה את זה מן הצד השני, מייצגת אזרחים אל מול המרב"ד. סוגי הדיווחים שונים, למשל, כמו דיווח של רופא משפחה, בתי חולים, דיווחים פסיכיאטריים, בעיות לבביות, אירועים מוחיים, בתי חולים שיקומיים עקב תאונות, פגיעות ראש למיניהם. דיווחים נוספים זה דיווחים של משרד הרישוי, אדם שצבר המון נקודות, מעל 72 נקודות, מופנה לבדיקות רפואיות של כשירות נהיגה עקב ריבוי עבירות תנועה. נהגים חדשים עם עבירות אלכוהול וסמים. והם בעצם מפנים את אותם אנשים לבדיקות כשירות נהיגה. ואתם מזמנים את האנשים לבדיקות, המרב"ד? המרב"ד מזמן את האנשים לבדיקות, אני מייצגת אותם אל מול המרב"ד. אז הנה, אני מתחבר בדיוק למשפט האחרון. מדוע אזרח או אזרחית שזומנו למרב"ד, מדוע כדאי להם לקחת עורך דין שיטפל בהם כבר בתחילת התהליך? המרב"ד, מעבר לזה שהוא גוף מאוד מאוד בירוקרטי, הליך הבדיקות הוא מורכב והוא משתנה ממקרה למקרה. הייצוג והליווי של עורך דין הוא קריטי להליך הבדיקה ולהחזרתו לנהיגה. המסמכים הרפואיים שצריך להגיש הם מאוד מאוד חשובים, ומה שאני יודעת שצריך להיות כתוב במסמך רפואי, אזרח מן היישוב לא ידע לעשות זאת. איך לדבר עם הפסיכולוג בהליך הבדיקה? אדם למשל עם עבר פלילי, מכביד, מתייחסים לזה מאוד, ויש לזה המון משמעות מבחינת המרב"ד. ולפעמים צריך לדעת איך לספר את הסיפור שלך, ואיך להנגיש אותו לפסיכולוג, וכל ההליך, הכנה והטיפול מול המערכת הוא מאוד מאוד קריטי. תוכלי לשתף אותנו אולי באיזשהו מקרה ש... כן, בטח. מקרה עם עבר פלילי, למשל. היה לי לקוח שהיה במאסר ארוך. עבר פלילי שלא קשור לאיזושהי עבירת נהיגה או למשהו שקשור. לא, תכף אני אגע בזה. לכן זה מאוד חשוב לציין. נכון. אז יכול להיות שאותו אזרח הגיע למרב"ד לבדיקה בגלל ריבוי נקודות או תיק אלכוהול או סמים, אבל בעצם כשהמרב"ד בדק אותו, אז הוא מוציא מהמשטרה את הרישום הפלילי והתעבורתי שלו. והרציונל בעצם של המכון הרפואי זה לבדוק האם הבן אדם עובר על החוק. אוקיי? מה היחס שלו לחוק? ובן אדם שיש לו המון עבירות והמון תיקים פליליים, אז מבחינתם רוב הסיכויים שהוא ימשיך לבצע עבירות, וככה הם בעצם מסתכלים על זה. ולי היה מקרה אזרח שהגיע בגלל דיווח תעבורתי, ובעצם הוא היה במאסר, לא בגלל הסיפור התעבורתי, בגלל מקרה פלילי אחר. השתחרר ממאסר וקראו לו לבדיקות. עכשיו, אותו אדם יש לו רקע פלילי, עוד מלפני המאסר, אבל הוא עבר שיקום מאוד ארוך בכלא. כבר חלפו מספר שנים מאז המאסר שלו, הוא כבר הספיק להתחתן, להקים משפחה, למצוא עבודה מסודרת, ולכן הספוטלייט שלי איתו מול המרב"ד, זה להתמקד בשיקום שלו, אוקיי? ולהראות שהוא התחיל דרך חדשה, והחזרתו לנהיגה היא לסלול לו, להמשיך לו את תהליך השיקום. אוקיי? להגיד לו, אתה לא יכול לנהוג, זה קצת לקחת אותו אחורה, כי זה משהו מאוד מנטלי, גם רישיון נהיגה, זה לא רק מעשי. וזהו, ובסוף הצלחנו. החזרנו לו את הרישיון נהיגה,
וזהו, מאז לא שמעתי ממנו, סימן שהוא ממשיך להתנהג יפה. בשורה משמחת, מה שנקרא. איך מתכוננים בעצם להליך בדיקה במרב"ד? למה צריך הנבדק, למה צריך הנבדק להתכונן באותו יום? מה צפוי לו? מה הולך לקרות שם? אז זה מאוד משתנה ממקרה למקרה. מקרה רפואי צריך להיערך עם המסמכים הרפואיים המתאימים, הרלוונטיים לעניינו, וגם לבדיקה רפואית, לפעמים זה סימולטור, לפעמים זה רופא שצריך לבדוק האם אין פגיעה קוגניטיבית למשל, כל מיני פרמטרים רפואיים שצריך לעבור, ואנשים שמגיעים עקב דיווחים אישיותיים, כל מה שנופל על העבירות, סמים וכדומה, אז הם עוברים גם בדיקה פסיכולוגית, וההכנה לבדיקה, לשבת על הרקע, על העבירות שלו, על העבר הפלילי במידה ויש, על ההתנהגות, במה הוא עובד היום, מה הוא עושה היום, כמה שנים חלפו מאז בעצם העבירה האחרונה שלו, ואיך להתנהל מול הפסיכולוג. לפעמים זה רק הבוקר טוב, והחיוך שאתה נכנס, הוא משפיע על כל הבדיקה. בכל מקרה חשוב להגיע מוכן לפי הדברים שלך. חייב. במידה וחלילה האזרח לא אושר לנהיגה לאחר הבדיקה במרב"ד, מה האפשרויות עומדות בפניו? מהו הליך הערעור? איך עושים את זה? איך זה מתבצע? האם זה בכלל אפשרי? כן. אז האופציה לערעור קיימת אצל כולם. מגישים ערעור לוועדת ערר, זו ועדה שמורכבת מ3 רופאים, יושבת בתל השומר מאז ומתמיד. יש 30 יום להגשת הערעור, ובעצם אנחנו מתייצבים ביחד מול חברי הוועדה שמקבלים את מלוא החומר מהמרב"ד, וטוענים את טענותינו. לוועדת ערר יש סמכויות נרחבות, זו ועדה שמורכבת מרופאים סופר איכותיים ומדהימים, יש להם סמכויות של מגבלות נהיגה מסוימות, נהיגה באזורים מסוימים, בשעות מסוימות, כלומר, הם לעתים נוטים להחזיר לנהיגה תחת איזה שהן מגבלות ולתת לנהג חזרה לנהיגה הדרגתית. יש בכלל סיכויים לקבל חזרה? ברור. זה משהו שקיים. שאלה, כן. בטח, אם מנהלים את זה נכון וכמו שצריך, אין סיבה שלא. אז עם הדברים החשובים הללו נסיים. עורכת הדין רובי אלברנס, תודה רבה לך על הדברים. הליך מול המרב"ד עלול להיות מורכב, אולם היכרות עם הנהלים, ליווי מקצועי והבנה של מסלול הערער, יכולים לעשות את ההבדל בין שלילה לאישור נהיגה. תודה רבה שצפיתם בנו. להתראות.